נחת גדולה לראות את כולכם כאן כל שנה מחדש. תודה לכולכם שבאתם. אני ניגש מיד לטקס של הפרסים. את הפרס הראשון מוענק לזכרו של רב טוראי אייל הפטר מקיבוץ תל יוסף, שריונר שנפל במלחמת יום הכיפורים, הוריו קומם זל ושולמית, תיבדל לחיים ארוכים, תרמו את הסכום הראשון להקמת מרכז הדורסים, שהפך בהמשך למרכז הצפרות הישראלי בהר גילו ואחר כך בתל אביב. הפרס השנה מוענק לצדוק צמח. מגיע לו. מנהל האתר בפארק הצפרות הבינלאומי באילת. צדוק הגיע אל אלוהם הצפרות ב-2003 לגמרי במקרה, כשגורלו נקשר בבז פצוע שאסף בבסיס חיל האוויר עובדה בו שירת שנים ארוכות. בעקבות הבאז הוא הגיע אל מרכז הצפרות ואילת ובעצם נשאר שם מאז. בתחילת הדרך כמתנדב למשימות מיוחדות ובהמשך למשרה קבועה כאיש התחזוקה בפארק ועד מינויו למנהל האתר של הפארק באילת. צדוק מקבל את הפרס בשל מסירות אין קץ ואהבה חסרת גבולות לציפורים ולשמירה עליהן. אני מזמין את צדוק יחד עם שולמית ונכדיה להעניק את תעודת ההוקרה. אני רוצה גם להזמין את מנכ״ל תאגיד התיירות באילת יוסי חן, שבא במיוחד לטקס מאילת לכבד את צדוק. תאגיד התיירות מנהל היום את פארק הצפרות באילת. תודה רבה לשולמית, לצדוק, ליוסי, לכל המשפחה. הפרס השני מוענק לזכרו של רב סרן גידי זכאי, זל, טייס מסוקי קרב, שנפל במילוי תפקידו לפני 25 שנים בדצמבר 1990. גידי היה צפר נלהב, בהתחלה במדרשת בן גוריון בתיכון לחינוך סביבתי וגם בהמשך כטייס, כחייל ובכלל למי שהכיר את גידי היה צפר נלהב. הפרס מוענק לשושי כהן, מפמר המקצוע מדע וטכנולוגיה במשרד החינוך, ולהדס קץ דחן ולהבית לוריה, צוות ההדרכה הארצי שהוביל יחד עם הפיקוח המקצועי במחוזות ועם מורי מדע וטכנולוגיה את תוכנית חקר הציפורים בבתי הספר היסודיים ובחטיבות הביניים. שושי כהן נמצאת בפעילות גדולה במצפה רמון ולכן רק הדס ויעבית יקבלו בשמה את הפרס. זו הזדמנות להיפרד משושי כהן שמסיימת את תפקידה בחנוכה והובילה את המיזם במחויבות עמוקה. ראו את הצילום שהנה. לא זה, גם לא זה. זה. אוקיי. אני רוצה להזמין את האחיות של גידי, את אורלי בא, אורלי, בבקשה.
תודה רבה. הפרס השלישי מוענק לזכרו של סרן ערן שמיר, סגן מפקד סיירת צנחנים שנפל בקרב עם מחבלים בלבנון במאי 1997. הפרס מוענק השנה לשלום טרם, מנהל עד לפני מספר חודשים מנהלו של בית ספר היסודי באלונה. שלום יצא השנה לפנסיה אחרי 29 שנים שבהם ניהל את בית הספר היסודי של המועצה האזורית אלונה. בשנת 1996 החל באלונה פרויקט מחקר על הבזים האדומים. אנשי מרכז הצפרות מצאו באלונה קהילה מיוחדת, מחוברת מאוד לבזים האדומים, ומעל כולם בלטה אישיות מיוחדת, תרצה קרן, למי שזוכר, זיכרונה לברכה. תרצה הבינה שבכדי לשמור על הבזים לא מספיק מחקר וחייבים לחבר את בית הספר. תרצה יזמה את הפרויקט החינוכי שנמשך עד היום וזוכה לשבחים רבים בארץ ובעולם. אבל יוזמה לא מספיקה. בפרויקט כה ייחודי יכול לקרום אור וגידים רק שבראש בית ספר עומד מנהל כל כך מיוחד וייחודי כמו שלום. הבזים הפכו לסמל של בית הספר בזכות ההובלה והחזון של שלום. הפרס מוענק לשלום בהערכה רבה על הובלת מיזם ייחודי בדגש שמירת הטבע של הבז האדום, מין בסכנת התחדה ושילוב כל קהילת בית הספר, ההורים ובכלל. למי שלא היה מוזמן בשנה הבאה לאחד מהאירועים שבית הספר מקיים, זה בהחלט, אני חושב שכל אורח שבא לשם מהארץ ומחול מצא את אחד באמת הפרויקטים מלאי החזון והרבה בזכותו של שלום. אני חייב לציין כאן שהדסי שמיר שתעניק לצדוק את הפרס, גם היא הייתה מנהלת בית ספר ויצאה לגמלאות לפני כמה שנים. במשך הרבה מאוד שנים היא ניהלה את בית ספר תחכמוני ברחובות, ואני לפחות מצאתי קשר מאוד מיוחד לשני מנהלי בתי ספר שיצאו לגמלאות. שלום והדסי, בבקשה. אנחנו מבקשים מאנשים לעלות ליציע, כבר יושבים שם, אסור לשבת על המדרגות. ועוד הערה לשלום טרם, הנכדים של יושב ראש החברת הטבע, ג'ומס, חיים אורון, לומדים בבית ספר הזה, והבן שלו הוא טייס קרב תת אלוף בחיל האוויר. אז הבזים האדומים עושים משהו. שלום, אולי אני אגיד את זה פעם, ואני מקווה שלא תבקש את התמורה פעם. לפני 15 שנה, אופר בת ואני הבאנו לבית ספר אלונה את מי שהיה אז שגריר האיחוד האירופי. אחרי הביקור הזה ישבנו במסעדה באחד מהכפרים הדרוזיים, ובסוף המסעדה הוא אמר, בגלל הביקור בבית ספר, אני מבקש שתשלחו לנו הצעה על 2.5 מיליון יורו, ואני מתחייב שאתם תקבלו. קיבלנו. הפרס הרביעי והאחרון מוענק לזכרו של רב סמל בכיר מוטי בחרי, איש הצנחנים שנפל בלבנון בשנת 1984 ונמצא עמנו, נמצא עמנו יהודי צנוע, אחיו של מוטי, אברהם בחרי, שזה שנים רבות תורם לפעילות הצפרות שלנו, ובנו של מוטי, חזי בחרי. אני מזמין את חזי בחרי לבמה להעניק את הפרס לאמיר בן דוב. אמיר בן דוב,
למי שמכיר את אמיר, באמת אמיר עושה ימים כלילות לשמור על ציפורים. אתם ראיתם כאן קודם את הפרויקט של הליליות, והוא עוסק בעוד המון פרויקטים. הוא הציג כאן לפני שנתיים, אם אני זוכר נכון, את הפרויקט של הסיטות. איש מיוחד שבאמת תורם המון מזמנו ומרצו וכספו וכל מה שתרצו, ובאמת כל הכבוד. הפרס לאמיר מוענק לו על תרומתו המשמעותית ביותר לקידום הצפרות בישראל. זה 3 עשורים מאז ימי סקר הנדידה בכפר קסם, וכל זאת בהתנדבות מלאה ובמחויבות מקצועית ברמה הגבוהה ביותר. לסיום שלב הטקסים, אני רוצה להזמין לבמה את נציג חברת ילון, יבואנית סברובסקי בישראל, גור ילון. זו השנה השנייה שמרכז הצפרות הישראלי וילון, יבואני סברובסקי לישראל, מעניקים את משקפת הדגל של סברובסקי, סברו 10/42EL, לצפר המצטיין בפורטל הצפרות הישראלי. פורטל הצפרות הישראלי הוקם במסגרת פרויקט רשת מרכזי הצפרות הלאומית של ישראל. הפורטל הוא היום אתר האינטרנט המוביל בתחום הצפרות בישראל, ובין היתר משמש גם מאגר מידע על ציפורים. מאות צפרים מדווחים על התצפיות שלהם בפורטל, והפרס הזה מוענק לצפר שדיווח על הכי הרבה תצפיות בפורטל. אני מתכבד להזמין לבמה את הצפר המצטיין לשנת 2015, יגאל סימנטוב. תודה לאיגל ולגור. אנחנו למעשה סיימנו את שלב הפרסים, ואני רוצה עכשיו להזמין לבמה את האלוף במילואים נועם טיבון. אלוף נועם טיבון השתחרר השנה מצה"ל כמפקד הגייס הצפוני, היה בעברו איש סיירת מטכ"ל וזכה בדרגות הקצונה ללא בה"ד 1. היה מגד וסמח"ט בצנחנים ומח"ט הנח"ל, ובעיקר נועם הוא חובב עופות דורסים ובפרט ציפורים, עופות דורסים בפרט וציפורים בכלל, כך שהוא אלוף גם בצפרות. נועם מסייע לנו משמעותית, סייע בהקמת צבא הגנה לטבע, מפקדים לוקחים אחיות על סביבתם, ואתה התגייס להוביל את המיזם להקטנת השימוש בחומרי הדברה שפוגעים באוכלוסיית הנשרים בארץ. נועם ינחה את המושב הראשון של הכנס. תודה לכולכם, שוב, נחת גדולה לראות את כולכם כאן, ושיהיה לנו יום מענה לכולנו.